אוקיי, בואו נדבר על טרנזיסטור ביפולרי. למעשה, כדי שלא נבהל, נתחיל מטרנזיסטור MOS. ניקח טרנזיסטור MOS עם תעלה קצרה, נוותר על הגייט, ונרשה ממתח קדמי בין סורס לבלק. הנה ציירתי את זה. הנה הסורס שהיה לנו, הנה הדריין שהיה לנו, הגייט מיותר, לא נשתמש בו. או נחבר אותו, אם הוא קיים, נחבר אותו לאדמה. היום כשהטרנזיסטורים הביפולריים כל כך קטנים, למעשה כל אחד מהם יכול להיות טרנזיסטור ביפולרי נפלא. הדבר המיוחד שעד עכשיו נזהרנו שלא יקרה, נזהרנו שלא יהיה נמתח קדמי מסורס לבלק. כי אמרנו, אנחנו לא רוצים הזרקה מסורס לבלק. רצינו שהזרקה של אלקטרונים מהסורס תהיה רק לתוך התעלה, ובשביל זה היינו צריכים את הגייט שכופף לנו את הפסים ויאפשר אינברסיה, נפתח את התעלה. עכשיו אנחנו לא צריכים את הגייט, אנחנו ניתן פה ממתח קדמי שנותן לאלקטרונים הזרקה מה-N פלוס אל ה-P. זה דיודה בממתח קדמי. אוקיי? אז שוב, אני רוצה לומר, הייתי הוגן איתכם, אמרתי, אני אתן רמזים על דיודה לקראת הבוחן, הנה. דיודה בממתח קדמי. ועכשיו, השאלה היא, מה יקרה לאלקטרונים שהוזרקו מהסורס אל הבלק? מה יקרה להם עכשיו? אלקטרון מפה מצא את עצמו מוזרק מעבר למחסום הפוטנציאל. מחסום הפוטנציאל בדרך כלל עוצר אותו, אבל הפעם בגלל המתח שקצת מיישר את הפסים שם, הוא מוזרק ומוצא את עצמו באזור הניטרלי של הבלק. מה משפיע על התנועה שלו? דיפוזיה, נכון, אין שדה. זה אזור ניטרלי, וזה עושה דיפוזיה. עכשיו, לאיזה מרחק יכול נושא מטען לעשות מרחק דיפוזיה? מה? LE שווה ל... שורש של D-T-O. חבר'ה, אתם ממש מוכנים, אתם יודעים. אוקיי, המרחק הזה הוא מסדר גודל, נגיד, של מיקרונים. יכול להיות עשרות מיקרונים. אנחנו נמצאים במצב ש... חלקי מיקרון בין הסורס לדריין. זאת אומרת שאם מרחק הדיפוזיה הוא 10 מיקרון והמרחק פה הוא 0.5 מיקרון, אז אלקטרונים יכולים לעשות פה דיפוזיה עד כאן ועד לכל מקום, בטווח של הדריין. עכשיו, מה קורה לדריין? איזה צומת זה? דריין בלק. N פלוס P, והממתח שאנחנו נותנים? תמיד? קדמי או אחורי? אחורי, נכון? הדריין זה בור עמוק. ואז אם אלה שהדיפוזיה שלהם מזמנת אותם עד קצה שכבת המחסור של הדריין, נניח שזה פה, כל מי שמתקרב, נחטף, נאסף. זאת אומרת, קיבלנו פה עכשיו את התופעות הידועות לנו. הזרקה ואיסוף. אלא שיש דיודה אחת שמזריקה, ושנייה שאוספת, וכל הרעיון זה שהן קרובות אחת ליד השנייה, והמוזרקים יכולים לעשות דיפוזיה, ובמהלך הדיפוזיה להגיע בשלום אל הדיודה האוספת. אילו הדיודות האלה היו מרוחקות אחת מהשנייה, אז לא היה קשר ביניהם, הייתה דיודה אחת שמזריקה, נושאי המטען המוזרקים היו עושים פה דיפוזיה, ורקומבינציה היו מוצאים את מותם במרחק של, מרחק דיפוזיה או שניים מאזור של ההזרקה, ולאזור של האיסוף לא היו מגיעים. אבל אם עושים את המרחק בין הסורס והדריין קצר, קצר ביחס למרחק דיפוזיה, אז יש אינטראקציה כזו, שדיודה אחת מזריקה והשנייה אוספת את אלה שהוזרקו. וזהו הטרנזיסטור. הטרנזיסטור הזה התגלה לדרך מקרה בניסויים שעשו בחברת בל בשנת 1948, וגילו... זה, אוקיי. זה פשוט פיקנטריה, כי זה הגיל של המדינה, ותמיד טוב לראות איפה המדינה ואיפה הטרנזיסטור. חברת בל הבינה שיש המצאה גדולה מאוד פה, ולא רשמה פטנט על ההמצאה, אלא נתנה אותו מתנה לציבור. ובאמת תוך מספר קטן של שנים, ההתקן הזה השתלט על האלקטרוניקה. גם האזרחית וגם הצבאית, וזה מה שפרץ את הדרך למהפכה של המעגלים המשולבים, זה מה שאפשר את כל תעשיית החלל בעצם. ואת התקשורת והמחשבים, כמעט כל דבר שמשפיע על החיים שלנו היום נובע מההמצאה הזאת,
וייתכן שאילו חברת בל הייתה שומרת לכמה שנים טובות את הבלעדיות על הפטנט, הייתה רושמת פטנט, אז האנושות לא הייתה מגיעה באותו קצב למה שהיא הגיעה. אוקיי. עכשיו, מה שאני רוצה לעשות זה לחזור למבנה קצת יותר נוח לטיפול, והוא מבנה חד-ממדי. זאת אומרת, בואו נניח, למרות שההתקן הראשון באמת נראה יותר דומה לזה מאשר חד-ממדי, נניח שאנחנו מצליחים לייצר מבנים בצורת סנדוויץ'. הם אומרים שהטרנזיסטור ביפולרי הוא סנדוויץ', נסתכל על הציור בלוח כאן. אז יש לנו מבנה NPN או PNP, והמטרה שלנו זה שהצד השמאלי יהיה צד שמזריק נושא מטען, הנושא המטען יוזרקו לתוך אזור צר שנקרא לו בסיס, ויאספו על ידי דרן שפה קוראים לו קולקטור. הטרמינולוגיה היא קצת אחרת, מילים באנגלית קצת אחרות. הסורס שפולט אותם או מזריק אותם הוא נקרא אמיטר, פולט. אבל זה בעצם הסורס. ההבדל בין MOS ובין ביפולארי, שסורס של MOS רק מזריק לתוך שכבת אינברסיה, וכאן אנחנו נותנים מתח קדמי ומאפשרים להזריק בכל הצומת. הדרן נקרא קולקטור, כי הוא האוסף. זה בדיוק אותה פעולה, והאזור האמצעי נקרא בסיס, בייס. והסימון הסכמטי הוא סימון כזה למבנה NPN. אוקיי? כיוון החץ באמיטר אומר שזה מתכונן להיות האמיטר, וכיוון הזרם בו כרגיל בדיודות, כיוון החץ זה מפי ל-N. זכר לסמל של הדיודה. אפשר גם לבנות PNP, שזה בדיוק אותו דבר, רק סימון פה עם חץ הפוך. והיתרון של מבנה כזה, אילו יכולנו לממש אותו, ואפשר לממש בדרכים שנדבר עליהם, אפשר להגיע לבסיסים מאוד צרים, וזה נראה ממש כמו סנדוויץ'. משתדלים שהבסיס יהיה מאוד צר, כדי שמרחק הדיפוזיה יהיה מאוד גדול יחסית לאוביו של הבסיס. בסדר? נניח עכשיו שהציר הוא ציר X, וכל יתר הדברים הם אחידים במרחב, אז נוכל לטפל בביטויים חד-ממדיים של ריכוזים כפונקציה של X, זרמים כפונקציה של X, הכל כפונקציה של X, בדומה למה שעשינו בדיודה. אם בדיודה עשינו דיאגרמות כאלה עם PN או NP, אז עכשיו אנחנו נדבר על PNP או על NPN, שזה פשוט הכללה של מה שעשינו בדיודות. אוקיי? שאלה. משהו עקרוני. מה כל כך מיוחד בטרנזיסטור ביפולרי הזה מסתם חוט? הרי צד אחד אתה מזריק, אתה נותן אלקטרונים לנוע, מצד השני אתה אוסף, אז תשים סתם חוט באמצע ו... שאלה מצוינת. השאלה מצוינת, אני אחזור על השאלה. בהתקן הזה, כפי שיואב אומר, יוצא זרם, ופשוט ממשיך עד הסוף. אז אפשר היה סתם להשתמש בחוט. מה הרעיון פה שזה עובר צומת ועוד צומת? מה מרוויחים? שליטה, רבותיי. אתם ממש מוכנים. ממש. המילה היא שליטה. ותכף אנחנו נראה איפה השליטה באה לידי ביטוי. אוקיי. עוד שאלות? כן, בבקשה, נלי. אנחנו מיד נלמד שעדיף שהאמיטר יהיה N+, אבל את צודקת לגמרי שהמבנה הוא בעיקרון סימטרי, אוקיי? ואפשר, כמו שהפכנו תפקידים של סורס ודריין, בעיקרון אפשר להפוך תפקידים של קולקטור ואמיטר, אלא שכאן, כשניכנס יותר לפרטים, נראה שיש תועלת רבה לעשות את האמיטר N+, ובקולקטור לעשות רק N. ליאת. אין תעלה, הגייט אם קיים, אנחנו לא משתמשים בו. חשוב, בדיוק, כן. עכשיו, מה, יש לנו מצב שיש לנו זרימה בתוך הבלק, וזה לא איפה מה שרוצים שיהיה לנו טרנזיסטור מה שאמרנו. כן, יש זרימה בתוך הבלק, יש זרימה בתוך הבלק, ואם אנחנו נרצה לבנות מעגלים משולבים מטרנזיסטור מפולארי, נצטרך להוסיף עוד בידוד בין בלק לבלק, ואני אשאיר זמן כדי לדבר על זה. עוזי? אתה אומר דבר נכון, אם כבר התייחסנו להיסטוריה, הטכנולוגיה הזאת היא הראשונה שהפכה להיות מסחרית, שהצליחו להתגבר על הבעיות. הבעיות היו, ניסו לממש MOS. על MOS יש פטנט משנת 1930, אבל זה לקח 30 שנה עד שהצליחו לממש. הסיבה היא ניקיון של פני השטח בפרוססים. ובסופו של דבר, כשהצליחו לממש MOS, אז MOS כבש וקיבל מעמד בכורה, והטכנולוגיה הזאת
במעמד משני, רק לשימושים שיש לה יתרונות. מה הסיבה? הסיבה היא צפיפות ומחיר. התהליך של ה-MOS היה יותר פשוט. לפחות בימים שבהם היו מעט מסכות בתהליך. תהליך של 5 מסכות אפשר היה לעשות מעגל MOS מושלם. ומספר המסכות בפולאר היה הרבה יותר גדול מזה. לכן, תהליך היה יותר יקר, תהליך ייצור, וגם היכולת לעשות תקנים צפופים, בגלל מה ששאל יואב, יואב שאל מה יקרה אם נעשה שני טרנזיסטורים יחד, אם יש להם בלק משותף אז האלקטרונים יתערבבו, אלה שזורמים כאן, בתוך הבלק, יכולים לעבור מטרנזיסטור לטרנזיסטור וזה בעיה. אז צריך לבודד את הטרנזיסטורים. הבידוד בין הטרנזיסטורים זה עוד דיפוזיות ממתח הפוך, עוד דיודות בידוד, זה תופס שטח, ושטח זה כסף בטכנולוגיה הזו. זו הסיבה, במיוחד הצפיפות והמחיר שנובע מזה, שביפולרים לא המשיכו להתפתח וה-MOS כבש את מקומה. עוד שאלות? כן. האוקסיד עדיין שם? יש אוקסיד, אבל לא למטרה של יצירת שכבת דיפוזיה, שכבת אינברסיה. האוקסיד הוא למטרה של בידוד פני השטח, הבטחה של ניקיון פני השטח, ובמיוחד מניעה של אינברסיות פרזיטיות. אם אנחנו כבר מדברים על, אתם נכנסים פה לשיקולים של ייצור וטכנולוגיה, כשאני מייצר כזה טרנזיסטור, אני רוצה למנוע תופעה של קצר מכאן לכאן. אז מה אני יכול לעשות? אני אעשה תחמוצת שתעשה לי פסיבציה של פני השטח, ואני אשתדל שבתחמוצת הזאת לא יהיו מטענים חיוביים, כי מטענים חיוביים בתחמוצת יגרמו לי פה לאינברסיה פרזיטית. אוקיי? ואם יש צורך, אני יכול לשים פה גייט ולתת עליו איזשהו מתח מינוס, שאפילו יעשה פה אקומולציה, כדי להבטיח שהחומר הזה הוא סוג פי ואין עליו שכבת אלקטרונים על פני השטח שמקצרת בין ההתקנים. זאת הייתה הבעיה, שאלו אותי בהפסקה, זאת הייתה הבעיה שבגללה טכנולוגיית MOS לא התפתחה. כי כשניסו ליצור טרנזיסטור MOS, בתוך האוקסיד היה לכלוך, היו יונים חיוביים של נטרן, לא ידעו לשמור על ניקיון. כשיש יונים חיוביים, מטען בתוך התחמוצת, הם מושכים אלקטרונים לפני השטח. והם יצאו שכבת אינברסיה פרזיטית שעשתה קצר על פני הטרנזיסטור הביפולרי הזה או ה-MOS, ואי אפשר היה לשלוט על הזרם, מה ששלט על הזרם רק על הלכלוך שבאוקסיד. אוקיי? זאת אומרת, בטכנולוגיות ביפולריות גם כן יש תחמוצות, אבל התפקיד של התחמוצות זה פסיבציה של פני השטח, ומשתדלים לשמור על ניקיון שלהם ולדאוג שפני השטח יהיו פחות או יותר סביב פלטבן. בשום אופן לא באינברסיה, כי אינברסיה זה קצר בין התקנים על אותה פוסה. אקומולציה זה ההפך מאינברסיה, זאת אומרת שזה סוג פי ועל פני השטח הוא גם כן פי ועוד איך, אקומולייט. אוקיי, אז בואו נדבר עכשיו על דיאגרמת פסי אנרגיה, וזה יביא אותנו לשאלה הזאת של השליטה. למה לנו את כל הטרנזיסטור? אז בואו נדבר על פסי אנרגיה בצומת N פלוס P, של נבחר מתחים קודם. אני בוחר שכאן יהיה מתח של פחות או יותר 0.6 וולט בכיוון המסומן, כן? פלוס מינוס. וכאן אני בוחר מתח של נגיד 10 וולט. איזה ממתח הוא אחורי ואיזה קדמי? אם צד פי חיובי זה פוזיטיב. פי פוזיטיב זה קדמי. ואם אין פוזיטיב או פי נגטיב זה אחורי. זאת אומרת זה ממתח אחורי. טוב, אז עכשיו שאנחנו יודעים קדמי אחורי ואנחנו רואים את המתחים 10 וולט לעומת 0.6 וולט, אני יכול לצייר פסי האנרגיה. בסדר? נניח שפסי האנרגיה פה הם ככה, EC ו-EV. כן? עכשיו, בדרך כלל... יש פה מנתח קדמי, זאת אומרת, הפסים לא מגיעים עד כדי... VB, VBI ביניהם, אלא הם קצת מיושרים. אם במצב של שיווי משקל שיש מתח אפס, הפסים היו הולכים ככה, אז הממתח של 0.6 מוריד ב-0.6 את הפסים מהמצב המקווקו, והפסים קצת מיושרים. וזה מה שמאפשר לאלקטרונים מפה לטפס על המחסום. למחסום כזה הם לא היו מסוגלים לטפס, אבל מחסום מופחת בשיעור של 0.6 הם כן מסוגלים לטפס. אוקיי? Okay? עכשיו, מה קורה לפסי האנרגיה בצומת של מתח אחורי? יש פה ירידה רצינית.
כן? אם פה יש הפחתה של 0.6 וולט, כן? אז פה יש כיפוף פסים של 10 וולט. עכשיו, שאלה? איך דואגים למתחים האלה? זה נראה. לא בעיה. נניח שיש לי סוללה מכאן לכאן. בשלב זה מספיק שאני אגיד שיש לי סוללה כזאת, ופה יש לי סוללה בקוטביות הפוכה. נניח. אף פעם לא עושים את זה כך. אבל נניח. עכשיו, מה הרעיון? הרעיון בעבודה פה הוא שאני יכול לקחת שינויים קלים במתח כאן שמשפיעים אקספוננציאלית על הזרם. הזרם בין בסיס לאמיטר זה זרם של דיודה ממתח קדמי, זרם הזרקה. אני יכול לעשות שינויים קלים במילי וולטים ולקבל פה שינויים מאוד גדולים בזרם. ואחר כך כל נושא מטען שאני הפעלתי אותו על הפרש מתחים קטן של מילי וולטים, הוא אחר כך נופל במפל אדיר על 10 וולט. וההפרש בין השינויים במתח כאן וכאן, שאותו זרם עובר אותם, זה הגבר של הספק. אז יש פה שני דברים, שליטה והגברת הספק. זאת התשובה לשאלה שלך, יואב. מבחינת שליטה, מתח קטן מצליח לשלוט על זרם דרך הפרש פוטנציאלים גדול. מתח בקרה קטן עושה אפקט גדול, זה שליטה. מצד שני, הספק. כדי לשנות את המחסום, אני צריך שינויים של מילי וולטים. והתמורה היא מטענים שנופלים על פני מפל מתח גדול ומפיקים הרבה יותר אנרגיה ממה שהייתה דרושה כדי לשלוט על התנועה שלהם. זה הגבר ההספק. אוקיי? בסדר. אז הבנו באופן איכותי את עיקרון הפעולה. עכשיו, כיצד אנחנו ננתח את המעגל, או ננתח את הפעולה? כרגיל בהולכה בדיודות שיש זרמים בצמתים, אנחנו מדברים על פרופילים של נושא מטען. איזה נושא מטען חשובים? אני יכול לצייר את כולם, אבל אתם תגידו לי מה חשוב. איזה נושא מטען חשובים בהולכה בדיודות? מה? אבל מי הכי חשוב? המהירות יותר חשוב, נכון? ובאיזה אזור חשוב להסתכל? באזורים הניטרליים. מחוץ לשכבת המחסור, שם מנתחים את הזרמים. כי בשכבת המחסור זה מסובך מדי. אז התנועה בתוך שכבת המחסור יש בה גם דיפוז, יש גם סחיפה, אנחנו לא יודעים להשתלט על זה. הזרם פה יהיה יותר אותו זרם, אותו זרם, תכף נראה. אוקיי. אז נחשב עכשיו את ריכוזי נושא המטען. זה טרנזיסטור ביפולארי. נצייר פה את ציר ה-X. אוקיי? ונניח שפה הצמתים, הצומת המטלורגי הראשון והשני. עכשיו, נניח שזה אזורים הם N פלוס ו-P ו-N. אז שכבות המחסור התפשטו כאן מעט מאוד, לאזור N פלוס כמעט שלא תחדור שכבת מחסור, היא תחדור קצת לכאן, ופה אני מתכנן את זה שתהיה חדירה מסוימת לבסיס, אבל בעיקר אני רוצה חדירה של המתח, רוב המתח האחורי שפותח שכבת מחסור גדולה הוא המתח מכאן בין בסיס לקולקטור, שם המתח האחורי. אז מתכננים כך ששכבת המחסור תתפשט לתוך הקולקטור ולא לבסיס. יש גם התפשטות מסוימת לבסיס, אבל אם היינו עושים N פלוס בשני הצדדים ובאמצע P, אז שכבות המחסור היו בסוף נכנסות לבסיס, ומה היה קורה? איך קראנו לזה? פנסרו. כמו הפנסרו של טרנזיסטור ביפולארי, טרנזיסטור MOS. שורט צ'אנל אמרנו, אם מצד הדרן יש התפשטות של שכבת מחסור מגיעה עד הסורס, זה פנסרו. אותו דבר קורה גם פה. כדי למנוע את הפנסרו, אנחנו עושים ריכוז סיגים P ו-N, כאשר N יותר... בערך מוחלט, אין יותר קטן מפי כך שרוב ההתפשטות של הקולקטור, שכבת מחסור, היא לא לבסיס אלא לתוך הבנק. אוקיי. עכשיו, מה שמעניין פה זה אלקטרונים בבסיס. המיעוט בבסיס, זה המעניין.
עכשיו, האלקטרונים אנחנו כבר יודעים שהם מוזרקים מ-N פלוס ל-P, כי המתח הוא מתח קדמי. אז אם בדרך כלל P שווה נניח ל-10 ב-15, אז N ב-P בשיווי משקל שווה N I בריבוע חלקי 10 ב-15, שזה נגיד 10 ב-5, נגיד שאני אצייר פה סקאלה, לא יודע, לינארית, אז השיווי משקל זה איזה ריכוז כזה. N ב-P בשיווי משקל. אוקיי, בגלל ההזרקה אני מקבל הרבה הרבה יותר, סדרי גובל יותר מזה. אני אקבל פה לפי תנאי בולצמן איזושהי הזרקה כזאת של N בצד P, כאשר המרחק מכאן לכאן זה N גג. בעצם N גג הוא כמעט שווה ל-N כולו. נכון? הרוב זה עודף. זה צומת ממתח קדמי. אוקיי. מה דרך אגב קורה פה לאלקטרונים? כמה יש? יש המון. נניח 10 בגובה 21. אז פה יש איזה מין ריכוז כזה. מה? אפשר. מי אמר שראה חומר מנוון? אפשר לעשות חומר מנוון. עושים. האמיטרים כמעט תמיד מנוונים. בסדר, אז המשוואות יותר מסובכות, אבל חומר. אתם מתייחסים לשאלה שהייתה בבוחן הראשון. עוד לא פתרתם את זה, קיבלתם פתרון, לא? קיבלתם? התשובה היא שאנחנו מוגבלים על ידי סוליד סוליביליטי. כמה אפשר להכניס סיגים לגביש שהוא עדיין ישמור על התכונות שלו? כן, אם אני מחליף את כל התאומי הסיליקון והתאומים של זרחן, כבר החומר הוא לא סיליקון. אבל עד אחוז נגיד, אחוז אחד, זה כבר הסוליד סוליביליטי. כבר לא נכנס יותר. זו תכונה כימית של החומר. אז אפשר להגיע לריכוזים כאלה סביב 10 בגובה 21, פחות או יותר. החומר מנוון כבר מ-10 ב-19 בערך, אבל זה לא נורא שהוא מנוון, אז לא כל השיגים מיועניים. אז פה אני אקבל N בצד N פלוס, גבוה, אבל חלק מהם מוזרקים. כמה אני אקבל פה? מה יהיה פה? עודף, חוסר? מה קורה? כמה אלקטרונים יש במקום הזה? כל אלקטרון שמגיע הנה, נחתך. זאת אומרת שפה יהיה חוסר. עוד יהיה, לא יהיה שיווי משקל, יהיה פחות מזה, יהיה אפס. אוקיי. והקשר ביניהם? צריך לפתור את משוואת הרציפות. בסדר, אבל אם יש משוואת רציפות על אזור מאוד קטן יחסית למרחק דיפוזיה, נגיד שזה חצי מיקרון ומרחק דיפוזיה הוא 100 מיקרון, אז בינארי, השיפוע קבוע. אם מרחק הדיפוזיה לא כל כך ארוך, אז תהיה קצת רקומבינציה, אז יראה קו כזה כמו קשת. ככה. כן? עדיין השיפוע כמעט אותו שיפוע כמו לינארי, אז לינארי זה קירוב מצוין למטרות שלנו. נכון? אוקיי. מה קורה לאלקטרונים פה? הם חוזרים להיות הריכוז שלהם, נגיד 10 ב-14, משהו כזה. זה N בצד N. מה קורה פה עם חורים דרך אגב? חורים זה צומת ממתח הפוך. נכון? זה פי בצד N. נאספים. נכון. אוקיי. בסדר. מה קורה פה דרך אגב עם מה קורה עם חורים בצד N באמיטר? חורים מפה. פה יש חורים, איזשהו ריכוז פי בפי. ריבוי משקל. אז יש גם הזרקה מפה הנה, נכון? כן, כן. יותר מתח קדמי. אז, אבל מה יחס ההזרקה? בדיוק. איפה שיש הרבה סיגים מזריק הרבה, איפה שיש מעט סיגים מזריק מעט. נכון? אז אנחנו נקבל פה איזה משהו כזה. איזה... משהו כזה. פי בצד N. לא אמור להיות... עם איזשהו עודף, אבל... אבל זה לא מזריק... כן. רוב הזרם... רוב הזרם זה זרם של אלקטרונים שמוזרקים מה-N פלוס לבסיס. עכשיו, זו הסיבה שעושים טרנזיסטור ביפולרי, עושים אמיטר N פלוס. כי אנחנו משתדלים שרוב ההזרקה תהיה בכיוון שמעניין אותנו. כי אלה שמוזרקים אלקטרונים מכאן הנה, יעשו פה דיפוזיה, יחטפו לקולקטור שזה הטרנזיסטור אקשן. זה מה שרצינו. הזרקה ואיסוף שאנחנו שולטים בה. לעומת זאת, אם הממתח הקדמי שנתנו גורם להזרקה של חור מכאן הנה, אז מה יקרה לחור הזה? יעשה פה קומבינציה ושום דבר, והקולקטור לא ידע מזה. הקולקטור לא ידע מזה. זאת אומרת, נצטרך לספק פה זרם של חורים שמוזרקים בחזרה לאמיטר, והקולקטור לא יושפע.
לא תורם לנו לפעולת הטרנזיסטור. לכן אנחנו משתדלים את הזרם הזה של חורים שמוזרקים בכיוון הזה לצמצם, עושים N פלוס P כדי שיחס הזרקה יהיה של כמה אלפים, כמה סדרי גודל, והעיקר יהיה אלקטרונים שמוזרקים מאמיטר לבסיס, בבסיס הם עושים דיפוזיה, נאספים. לפני שאני מתחיל במשוואות של איך נראה הפתרון וזרם הדיפוזיה ולפי השיפוע ונגזרות והכל, אולי כדאי שנעצור כאן וניתן עוד דוגמה של מעגל שבו מופיע הטרנזיסטור. אחרי שהבנו בעצם את הפיזיקה ויש לנו את ההתחלה של החשבון, אין לי זמן לגמור את כל החשבון הזה, אז נעשה אותו ביום חמישי, אבל יש לי עוד 5 דקות כדי להראות לכם איך עובד מעגל של מגבר שבו הטרנזיסטור מתפקד בתור אלמנט אקטיבי. זה קצת גם יזכיר לנו את מה שעשינו על מודל עוד קטן של טרנזיסטור ביפולר, טרנזיסטור MOS. זאת תהיה השקעה טובה של 5 דקות. מגבר עם טרנזיסטור ביפולרי. נניח שזה 0, וזה קוראים לו VCC, פלוס VCC חיובי. טוב, ציירנו מעגל. המעגל מורכב משני רכיבים. טרנזיסטור NPN ביפולרי, ונגד בטור אל הקולקטור שלו. נקרא לנגד הזה RL. RL. עכשיו, בדרך כלל מפעילים את המעגל ויוצרים תנאים שכאן יש ממתח קדמי, והמתח בבסיס הוא V1 גדול, ואז המתח בקולקטור הוא V2 גדול. אוקיי? עכשיו, מה יקרה אם אני אוסיף עוד תוספת V1 קטן בבסיס? זה יעלה את המתח בין אמיטר לבסיס, אז הממתח הקדמי בין בסיס לאמיטר יגדל בשיעור קטן V1, מה שמגדיל את הזרם, אבל הזרם רובו הוא זרם שמוזרק ומיד נאסף בקולקטור. לכן, גם כאן יזרום זרם מוגדל. זרם מוגדל יגרום למפל מתח יותר גבוה על RL. לכן, נקבל פה V2 פחות משהו. אני אומר, תוספת מתח V1 מגדילה את הזרם. אותו זרם שיש בטרנזיסטור גם זורם ב-RL. אז זרם מוגדל ב-RL מגדיל את המפל עליו. ולכן הנקודה הזאת תהיה יותר רחוקה מ-VCC, היא תרד יותר נמוך, כי המפל הזה גדל. בעצם במקום הזה קורה ש-V קולקטור אמיטר, ה-VDS, מה שהיינו רגילים לראות, ועוד המתח על הנגד סכומן הוא VCC. אז תוספת של מתח בבסיס, תגדיל את הזרם, תגדיל את המפל על RL, תוריד את הקולקטור יותר נמוך, VCC חייב לקטון כי המתח VL עלה. עכשיו, איך אנחנו מטפלים במעגל הזה? על ידי החלפת הטרנזיסטור במעגל תמורה שלו לעוד קטן. ומה שעושים זה מציירים את המעגל מחדש, וכאן במקום הטרנזיסטור מקולקטור לאמיטר מוסיפים את המקור הזה ואומרים, כאן זורם איזשהו זרם בקולקטור IC ששווה לאותו זרם שהזרקנו באמיטר. כי ההנחה היא שבטרנזיסטור אידיאלי, כל הזרם שמוזרק באמיטר כולו גם נאסף. בואו תסתכלו עוד פעם למה זה קורה. אני בחוכמה רבה בונה את המעגל באופן שרוב הזרם הוא זרם שמוזרק של אלקטרונים מהאמיטר לבסיס. בגלל יחסי הריכוז של הסיגים. רק
אלפית או פחות מזה של הזרם מוזרק מהבסיס לאמיטר, ואני מזניח את הרכיב הזה. אז כך שהזרם בפועל הוא זרם של אלקטרונים שמוזרקים מכאן הנה. עכשיו, אם מרחק הדיפוזיה מאוד ארוך והבסיס מאוד צר וכולם עושים דיפוזיה, אף אחד לא מספיק פה לעשות רקומבינציה, אז כולם יזרמו פה בזרם שהוא השיפוע הקבוע הזה, זה דיפוזיה דרך הבסיס, יחטפו ויאספו. אז כל תוספת זרם שאני אתן כאן, תעבור לכאן. כל מה שמוזרק נאסף. לא תשנה לך גם את השיפוע שלה? לא, אני אומר שאם הבסיס מספיק צר, אף אחד לא מספיק לעשות רקומבינציה בבסיס. כל המוזרקים לבסיס, ממשיכים לזרום ונאספים. אוקיי? זה טרנזיסטור אידיאלי. עכשיו, טרנזיסטור אידיאלי כזה דרך אגב, לא יצרוך שום זרם בבסיס שלו. לכן אני אוהב להגיד שבעצם טרנזיסטור ביפולרי וטרנזיסטור MOS, הם היו רוצים להיות אחד כמו השני. טרנזיסטור ביפולרי אידיאלי היה רוצה להיות MOS, במובן זה שבבסיס שלו לא היה צורך זרם, כמו שגייט של טרנזיסטור MOS לא צורך זרם. וזה המקרה אידיאלי. כל מי שלימדו אותו בבית ספר מקצועי או פעם על זרם בסיס, שישכח מזה עכשיו. אני רוצה לייצר טרנזיסטור ביפולרי כזה, שאין בו זרם בסיס, כל מה שמוזרק נאסף. לכן אני רשמתי כאן שהזרם בקולקטור הוא הזרם שבאמיטר, אותו זרם. כל המוזרק נאסף. אוקיי, עכשיו, בין הנקודה הזאת היא הבסיס של הטרנזיסטור, כן? פה זה הקולקטור, פה זה הבסיס. עכשיו, מה קורה בין בסיס לאמיטר? בין בסיס לאמיטר יש דיודה, נכון? בכיוון קדמי. אבל דיודה זה אלמנט לא לינארי, ואנחנו לא אוהבים אותם. בעוד קטן אנחנו יכולים למחוק אותם ולהחליף אותם במודל שלהם. מה המודל של הדיודה? קבלים. עזבו קבלים, אנחנו עדיין ב... D ל-DT שווה 0, הכל מצב מתמיד, אז פשוט נגל. RE. זוכרים למה שווה RE? RD. בסדר, בדיודה קראנו לו RD. עכשיו נקרא לו RE, אבל זו אותה גברת בשינוי אדרת. הנוסחה היא אותו דבר. כמה זה? KT חלקי Q. הזרם שזורם פה בנקודת העבודה. מסומן בעוד גדולה. אם אני בניתי את זה שכל הזמן זורם פה מיליאמפר, אז מהו הנגד? אם זה מיליאמפר אז? 26 אור. קיי טי חלקי קיו. אוקיי, בדיוק. אז הנה, עכשיו איפה, מה עם הבסיס? סליחה, זה האמיטר. זה האמיטר, כן? עכשיו, המתח בין בסיס לאמיטר זה המתח הזה, זה V1 שלנו. זה V1 שלנו. נכון? ופה ה-V2 שלנו. אוקיי? אז אפשר לפתור את המעגל הזה, ויוצא שהגבר המתח, כל שינוי ב-V1 ישנה את הזרם, והקשר בין עוד קטן של זרם פה ועוד קטן של מתח זה הקשר של נגד. יש ביניהם קשר לינארי התנגדותי. זאת אומרת, כאן זורם איזשהו I1. והקשר ביניהם הוא לפי נוסחת הנגד. זה הלינאריזציה של הצומת. ולכן אני יכול לרשום ש-V2 חלקי V1 שווה למינוס RA חלקי RE. וזה קצת דומה למה שאמרנו קודם על הגבר האספק, שאתה עושה על מחסום פוטנציאל קטן, אתה עושה שינויים, ואתה מקבל את אותם נושא מטען על פני מחסום פוטנציאל גדול. בעצם מה שקורה פה זה שאני עושה שינויים ב-V1 כדי לשנות זרם דרך נגד קטן RE. ואני מקבל שאותו זרם שיצרתי, מפיל לי מתחים גדולים על נגד מאוד גדול RL. היחס בין שני הנגדים האלה זה הגבר המתח של המעגל. ואז המינוס זה מפני שעלייה במתח פה זה ירידה במתח פה. זה פשוט הופך כיוון, כמו מהפך. מספיק להיום.